איך מנקים את השיש ואת הכיור לקראת הפסח? השיש צריך ניקיון יסודי, במיוחד אם לשו עליו עיסה במהלך ימות השנה. ניקיון יסודי לא חייב במים חמים, אפשר גם במים קרים עם חומרים מסירי שומנים ומסירי לכלוך. לאחר הניקיון, מעיקר הדין, אין חובה לשפוך מים חמים על השיש, אפשר להשתמש בשיש כרגיל לקראת הפסח, לא כדאי להניח אוכל חם על גבי השיש. ישנם מחמירים לשפוך מים חמים על השיש. כדאי מאוד לעשות את זה למי שיש לו את האפשרות, מרתיחים את הקומקום, מנקים את השיש קודם לכן, שופכים את המים החמים על כל הפינות שבשיש וגם על הכיור, לאחר מכן גורפים את המים, מנקים במים קרים, השיש והכיור קשרים לפסח. כמובן, לוודות שידיות הברז נקיות לחלוטין, הברז עצמו נקי לחלוטין, אם אפשר לשפוך מים חמים אפילו על המקום שבו המים יורדים לתוך הביוב, כי הרבה פעמים המקום הזה מקבל חמץ. נסכם, החובה העיקרית לנקות את הכיור ואת השיש זה לנקות אותם במים קרים עם חומר פוגם שיהיה נקי, כשנה מחמירים לשפוך מים חמים, כדאי פעם בשנה לשפוך מים חמים על השיש ועל הכיור, כדי שאם במהלך ימות השנה היה שם איזה כל מיני דברים שנבלעו בשיש, אנחנו נוציא אותם על ידי המים החמים, שופכים מים חמים על כל פינות השיש והכיור, והשיש והכיור מוכנים לקראת הפסח.